אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות בארץ, אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה, כל הימים אשר אתם חיים על האדמה. אבד תאבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם יורשים אותם, את אלוהיהם על ההרים הרמים ועל הגבעות, ותחת כל עץ רענן. וניתצתם את מזבחותם, ושיברתם את מצבותם, ואשריהם תשרפון באש, ופסילי אלוהיהם תגדעון, ואיבדתם את שמם מן המקום ההוא. לא תעשו כן לאדוני אלוהיכם. כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם, מכל שבטיכם, לשום את שמו שם, לשכנו תדרשו, ובאת שמה. והבאתם שמה עולותיכם וזבחיכם, ואת מעשרותיכם ואת תרומת ידיכם, ונדריכם ונדבותיכם, ובכורות בקרכם וצונכם. ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם, ושמחתם בכל משלח ידיכם, אתם ובתיכם, אשר ברכך אדוני אלוהיך. לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום, איש כל הישר בעיניו, כי לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. ועברתם את הירדן וישבתם בארץ אשר אדוני אלוהיכם מנחיל אתכם והניח לכם מכל אויביכם מסביב וישבתם בטח. והיה המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם, שמה תביאו את כל אשר אנוכי מצווה אתכם, עולותיכם וזבחיכם, מעשרותיכם ותרומת ידיכם, וכל מבחר נדריכם אשר תדרו לאדוני. ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם, אתם ובניכם ובנותיכם, ועבדיכם ואמהותיכם, והלוי אשר בשעריכם, כי אין לו חלק ונחלה אתכם. ישמר לך פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה, כי אם במקום אשר יבחר אדוני באחד שבטיך, שם תעלה עולותיך, ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווקה. רק בכל אבת נפשך תזבח ואכלת בשר, כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך בכל שעריך, הטמא והטהור יאכלנו, כצבי וכאגל. רק הדם לא תאכלו, על הארץ תשפכנו כמים. לא תוכל לאכול בשעריך מעשר דגנך ותירושך ויצריך, ובחורות בקרך וצונך, וכל נדריך אשר תדור, ונדבותיך ותרומת ידיך. כי אם לפני אדוני אלוהיך תאכלנו, במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו, אתה ובנך ובתך ועבדך ואמתך והלוי אשר בשעריך, ושמחת לפני אדוני אלוהיך בכל משלח ידיך. הישמר לך, ואין תעזוב את הלוי כל ימיך על אדמתך. כי ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך כאשר דיבר לך, ואמרת אוכלה בשר, כי תאבה נפשך לאכול בשר, בכל אבת נפשך תאכל בשר. כי ירחק ממך המקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשום שמו שם, וזבחת מבקרך ומצונך אשר נתן אדוני לך, כאשר ציוויתיך, ואכלת בשעריך בכל אבת נפשך. אך כאשר יאכל את הצבי ואת האגל, כן תאכלנו, הטמא והטהור יחדיו יאכלנו. רק חזק לבלתי אכול הדם, כי הדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשר. לא תאכלנו על הארץ תשפכנו כמים. לא תאכלנו למען ייטב לך ולבניך אחריך, כי תעשה הישר בעיני אדוני. רק קודשיך אשר יהיו לך ונדריך תישא ובאת אל המקום אשר יבחר אדוני. ועשית עולותיך הבשר והדם על מזבח אדוני אלוהיך, ודם זבחיך ישפך
על מזבח אדוני אלוהיך, והבשר תאכל. שמור ושמעת את כל הדברים האלה, אשר אנוכי מצווקה, למען ייטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני אדוני אלוהיך. כי יחרית אדוני אלוהיך את הגויים, אשר אתה בא שמה לרשת אותם מפניך, וירשת אותם וישבת בארצם. הישמר לך, פן תנקש אחריהם, אחרי הישמדם מפניך, ופן תדרוש לאלוהיהם לאמור, איך יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם, ואעשה כן גם אני. לא תעשה כן, לאדוני אלוהיך, כי כל תועבת אדוני אשר שנא עשו לאלוהיהם, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם.